בכל יום, כאשר הכהנים מברכים את עם ישראל, אז הם אומרים בלשון הזאת, אשר קידשנו בקדושתו של אהרון, וציוונו לברך את עמו ישראל באהבה. מה זה המילה הזאת באהבה? למה דווקא פה נכנסה התיבה באהבה? כל המצוות צריכות להיות מתוך אהבה. אומר הזוהר הקדוש, אמר רבי יצחק, אדם שרוצה, תודה רבה, שברכתו תחול, צריך שיברך את השני מתוך עין טובה. אם אתה מברך את השני, אבל אין לך באמת טובת עין בו, חלילה, הברכה לא יכולה להתקיים. כמו שהפסוק אומר, טוב עין, הוא יבורך, רבותינו אומרים, אל תקרא הוא יבורך, אלא הוא יברך. אדם שיש לו טובת עין, ברכותיו מתקיימות. בלעם הרשע, היה לו עין רעה, כמה שניסה לברך את ישראל, התכוון לקלל, אבל יצא לו ברכות מהפה. רבותינו אומרים, כל הברכות שלו היו לנו לרועץ. לא יצא מהם שום טוב. לבן ובתואל אמרו לרבקה, אחותנו את היי לאלפי רבבה. מה קרה? אין לבנים. למה? הייתה ברכה של רע עין. רוצה שהברכה תתקיים, תהיה טוב עין. כשאדם הוא טוב עין, והוא אוהב את השני, והוא רוצה בטובתו, והוא שמח בשמחתו, ומצטער בצערו, אז הברכות שהוא מברך הן מתקיימות. זה סוד גדול שמלמד אותנו הזוהר. אם אדם רוצה שיתקיימו ברכותיו, זה תלוי בדבר הזה. כמה אתה באמת אוהב ישראל? אנחנו ראינו את גדולי ישראל, אלה שהיו באמת אוהבי ישראל בכל ליבם, היו אומרים דבר ולא היה חוזר עקם. ברכותיהם היו מתקיימות. טוב עין ויבורך. ממילא אומר הזוהר הקדוש, גם בברכת הכהנים, כאשר הכהן עומד לברך את ישראל, אם רוצה שיהיו ברכותיו מתקיימות, צריך אותו הכהן שיהיה לו אהבה לציבור. אם הוא לא אוהב אותם, עדיף שלא יברך. הברכות שלו לא יעלו ולא יורידו כלום, אולי גם יזיקו. ובאמת האחרונים כתבו שכהן שיש לו שנאה למישהו מהקהל, שלא יעלה לדוכן, אלא לפני רצה, יעזוב את בית הכנסת. אל תעלה לדוכן לברך כשאתה שונא מישהו משם, כי הברכה לא תחול, לא תעבוד. זה הסיבה, אומר המגן אברהם, שאנחנו אומרים בברכת הכהנים, לברך את עמו ישראל באהבה. כי האהבה זה תנאי לקיום הברכה. זה דבר אחד. דבר נוסף צריך לדעת, אהבה, המשכן שלה הוא בלב. וכשאדם אוהב דבר, הלב שלו שם. וכשאדם לא אוהב דבר, אז קשה לו להתחבר לזה בלב. למשל, ניקח תפילה. כשאדם רוצה ואוהב להתפלל, התפילה יוצאת לו בכוונה. כשאדם חלילה לא רוצה ולא אוהב את התפילה, אז קשה לו לכוון, כל מילה עולה לו בבריאות. ולכן אומר הכף החיים, כאשר אנחנו עומדים להתברך מפי הכהן, אנחנו צריכים לשים לב שיהיה לנו אהבה למצווה הזאת. גם אנחנו הקהל וגם הוא הכהן, נעשה את זה ברצון הלב, בכוונה. הוא אומר יברכך, ושבאמת ישים לב מה הוא מוציא מהפה שלו, מה הוא בעצם רוצה לברך אותנו. וגם אנחנו צריכים להתכוון יפה יפה בכל מילה ומילה לקבל את הברכה. וזה העניין של אהבה. אז שתי דברים למדנו. אחד, אהבה כפשוטה, שהכהן והקהל אוהבים אחד את השני כדי שתחול הברכה. דבר שני, אהבה זה כוונת הלב. כשיש אהבה, אז הלב ממילא נמצא, וככה גם קל להתכוון. וזה, רבותיי, תקף לשתי הצדדים. תקף גם כלפי הכהן, תקף גם כן כלפי הציבור, כלפינו, העם העומדים להתברך בפניו, שאנחנו צריכים לעשות את הדברים מתוך אהבה. זה הסיבה גם כן שבברכת הכהנים רבותינו אומרים, אמור להם כאדם הוא אומר לחברו. הכהן צריך לעמוד פניו מולנו ואנחנו מולו. לא עומד למול ההיכל. בואו נשים לב מה קורה פה. הוא עומד ליד ארון הקודש, מסובב את הגב להיכל כדי שיהיו פניו לעם ישראל. רבותינו אומרים, בוא תראה מכאן מה זה כבוד הציבור, כמה מעלתם גדולה. שהכהן הוא מפנה עורף כביכול להיכל השם, כדי שיהיו פניו אל העם. אבל מה היסוד בזה? למה הוא צריך לעמוד כנגדנו? כאדם הוא אומר לחברו. כשיש לך חבר, אתה עומד מולו, אתה מדבר איתו. כששתיים אוהבים אחד את השני, מדברים ומסתכלים אחד, לפחות מכוונים אחד מול השני. הרמב"ן כותב, לא להביט בפני אדם בשעת הדיבור, אבל לפחות אחד עומד מול השני ומדבר. כשהם לא מסתדרים ביניהם, אז זה מסתכל לצד הזה, זה מסתכל לצד הזה. כששתיים מתווכחים, אחד מפנה פניו לפה, אחד לכאן. כאן אנחנו בברכת הכהנים צריכים לעמוד זה מול זה. הסיבה היא מאותו יסוד.
להראות את האהבה שיש בינינו. הוא אליו, אלינו, אנחנו גם כן אליו, ועל ידי כך אנחנו בעצם מחזקים את התוקף והחלות של הברכה. הכהן, רבותיי, כאשר הוא מברך את העם, כדי לדעת כמה נקודות. דבר ראשון, הוא צריך לומר את הברכה בקול רם. גם פה רבותינו אומרים, אמור להם, צריך שהציבור ישמע אותו. אמור בקול רם, כדי שהציבור יוכל לשמוע, ככה מסביר רב פרנק. הציבור צריך לשמוע את הכהן, ובשביל זה הכהן גם כן צריך להשמיע את קולו בקול רם. ועד כדי כך דעת המשנה ברורה, שכהן שהוא צרוד, שהוא לא יכול להשמיע את קולו לציבור, שלא יעלה לדוכן. זה מעכב את הברכה. אבל אני אומר את הברכה בפה, זה לא מספיק, צריך שהציבור ישמע אותך. אמור להם שהציבור ישמע את הברכה מפיך. למרות שהאחרונים כתבו קצת קולות בזה, לנגיד יש כהן זקן, שקשה לו להגביע את קולו שישמעו אותו כל הקהל. עומדים איתו 20 כהנים. אין סיכוי שישמעו אותו, הוא זקן שבחבורה, יש שם כהנים צעירים. לא יכולים לשמוע אותו, הוא צרוד, תשוש. יש תשובה של הרב ציצל יעזר, הוא כותב, שאפשר להקל לו שיעלה לדוכן. א', הוא אומר, ייתכן שזה באמת לא מעכב. נכון שיש דעות כך, אבל הוא מביא גם סברות כאלה שייתכן שזה לא מעכב. דבר נוסף, הוא אומר, מכיוון שאתה אומר את זה בשיתוף, יחד עם הכהן שאומר בקול רם, כששומעים אותו, כאילו שומעים גם אותי יחד איתו, הרי אנחנו אומרים יחד את אותם המילים, כל הכהנים. לכן, במקום צורך אפשר להקל בזה לכהן מבוגר. אבל באופן עקרוני, הכהנים צריכים לדעת, כשהם עולים לדוכן, צריכים להשמיע את קולם. תן קול, קול עוז, דבר. לא פתאום, אם אתה לא זקן, אל תעשה את עצמך זקן. תעמוד על ההיכל, תגיד את הברכה בקול רם, בהתלהבות, כדי שכל אחד ואחד מהקהל יוכל לשמוע אותך. ויש חידוש מעניין מאוד של כמה אחרונים, בראשם רבי חיים מבריסק, הם אומרים, נכון שבכל התורה כולה אנחנו אומרים, שומע כעונה, וזה שאני שומע זה כאילו אני אמרתי את הדברים בפה, וברכת כהנים זה לא כך. כהן חייב לעלות לדוכן ולהגיד את המילים של הברכה בעצמו. הוא לא יכול לסמוך על זה שהוא שומע את הברכה, תגיד שומע כעונה. אין שומע כעונה בברכת כהנים. מה הסיבה? מכיוון שאמרו רבותינו, אמור להם בקול רם, זאת אומרת, צריך שהציבור ישמע אותך. שומע כעונה זה עוזר כאילו אתה אמרת, אבל עדיין הציבור לא שומע אותך. לכן הכהן מחויב להגיד את המילים של הברכה בעצמו ובקול רם שהציבור ישמע אותו. חוץ מזה שברכת כהנים זה חלק מתפילה, ובתפילה הרי לא אומרים שומע כעונה. אדם שיודע להתפלל הוא חייב להתפלל בעצמו, הוא לא יכול להטיל את התפילה על מישהו אחר, שהוא זה שיגיד ואני אצא ממנו. רק עמי הארץ תקנו להם חזרה, כי הוא לא יודע להתפלל, אבל מי שיודע חייב להתפלל בעצמו. הרי אתה מבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא, אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא ירחם עליך, דבר איתו ישירות. מה אתה שולח לו שלחים? דבר אליו ישירות, הקדוש ברוך הוא רוצה לשמוע אותך. ולכן בתפילה לא אומרים שומע כעונה. הוא הדין בנשיאת כפיים, שהיא חלק מהתפילה, צריך שהכהן ישמיע את הדברים בעצמו ולא יסמוך על זה שהוא שומע את הברכה מאחרים. שאלה יפה, הוא שואל, היום בזמננו כולם יודעים להתפלל, אז למה בכל זאת עושים את החזרה? זו שאלה יפה, הרמב״ם כבר שאל אותה ואמר כמה תירוצים. תירוץ אחד, כיוון שחכמים תקנו, אין לנו כוח לבטל תקנה שלהם. דבר שני, הוא אומר, גם היום לפעמים יש בזה צורך, כגון אדם שהתפלל ולא כיוון בתפילה. לחזור אי אפשר, כי גם בפעם השנייה לא יכוון. אז ישמע מהחזן ויצא. או אדם שטעה ולא אמר יעלה ויבוא, על פי הלכה מותר לו, במקום לחזור, לשמוע את החזרה. אין לו כוח לעשות את התפילה פעם שנייה, יכול לצאת את החובה מהחזן. ובעיקר, שנייה אחת, בעיקר, בגלל שאנחנו רוצים לשמוע קדושה ומודים דרבנן וברכת כהנים, אין את זה בתפילת לחש, כי זה צריך עשרה. לכן תקנו חזרה. הילה. וערבית. למה אין תפילת חזרה ותפילת ערבית? גם זה שאלת הרמב״ם. והרמב״ם משיב בגלל שתפילת ערבית רשות. הרי ביסוד תפילת ערבית זה לא חובה. עיקר התפילות שהן חובה זה שחרית ומנחה. ערבית אינה חובה. אז לא להתפלל אי אפשר כי כבר נהגו ישראל. אבל לחייב את האדם חזרה פעם שנייה, אז כבר אי אפשר מאחר התפילה הזאת ביסודה היא רשות. איך? זה לא חמור כמו שחרית ומנחה. אבל לבטל את זה היום אי אפשר כי כבר זה מנהג של כל ישראל. רבותינו אומרים כל דבר, אפילו שהוא מותר, אבל אם נהגו בו איסור, אז אתה רשאי להתיר. מכוח המנהג אנחנו לא יכולים לבטל את זה. אבל ביסוד של זה, זה יותר קל מאשר שחרית ומנחה. אמת.
נכון, זה גם אחד הסיבות שסומכים על הקולה הזאת. כמו שרש"י כותב ברכות דף ב', סומכים על שיטת רבי יהודה בגלל זה, שזה רשות. מה זה? לא הבנתי את השאלה. כן, יש דעות בקבלה שיש דווקא עניין להתפלל את זה בעוד יום, או לפחות סמוך ליום. כמובן מפלג המנחה. יש דעות כאלה בקבלה. טוב, באמת אצל הספרדים זה היה נוהג הרבה שנים, אפילו אצל גדולי החכמים, שהיו עושים ככה. אצל האשכנזים, למשל, לא תמצא את זה בכלל, למעט בערב שבת, שהמגן אברהם כותב, על סמך קבלת שבת, אז אפשר גם כן להקדים את התפילה. טוב, נחזור לענייננו. לגבי ברכת כהנים, יש הלכה שכדאי לשים לב אליה. היום התהפך הגלגל. תראו, בדרך כלל, החזן בבית הכנסת, כשהוא אומר את ברכת הכהנים, בפרט בשבתות, אז החזן הוא מנגן את הפסוקים של הברכה. הוא אומר, ברכך השם ישמריך בניגון, ואילו הכהנים אומרים את זה ככה בזריזות. אבל צריך לדעת שעל פי הגמרא ועל פי ההלכה, זה בדיוק ההפך. רבותינו אומרים שהכהנים, כשהם אומרים את הברכה, הכהנים אומרים את הברכה במנגינה. החזן רק מקריא להם, אומר להם יברכך, והם מנגנים. לא הוא מנגן והם אומרים בקיצור, אלא ההפך. הוא אומר רק יברכך, מקריא להם, והם מנגנים את הברכה בנעימה. יש בזה עניין לברך את ברכת כהנים דווקא במנגינה. כמו שכותב ארוחות חיים, אומרים יברכך בקול ערב ובניגון גדול. ככה כותב הכל בו. הגמרא בקידושין אומרת שרבי טרפון מספר, שהוא היה עומד, היה לו דוד כהן, והיה עומד בין הכהנים ושומע, כשהכהנים היו מנגנים את הברכה, דודו היה אומר את הברכה של ברכך השם בשם המפורש. ככה רבותינו אומרים בקידושין עין א', ושם המפורש, שהיה מבליע אותו בנעימת אחיו הכהנים. רואים מכאן שהיה דרכם של הכהנים לסלסל את הברכה. ולכן כדאי לדעת שיש מעלה גדולה לכהנים לנגן את הברכה. החזן הוא לא חייב. אם רוצה, בסדר, רק לא יכביד מדי. אבל הכהנים זה יותר חובה עליהם להגיד את הברכה בנעימה. הרבה פעמים אני עומד על התיבה, אתה אומר את הברכה במנגינה, והכהן עושה, אתה מנגן לו ועושה יברכך. אתה אומר לו במנגינה, השם, השם. אתה צריך לנגן יותר ממה שהוא, יותר מהחזן. אז לפחות בנעימה קלה. הוא לא חייב לעשות מקמים, אבל טיפה בנעימה. למה? יש פסוק שאומר בשמואל, והיה כנגן המנגן, ותהי עליו יד השם. מכאן אמרו רבותינו, השכינה היא שורה על האדם מתוך שירה, מתוך מנגינה. כשאדם מנגן, זה מוליד בו שמחה, ועל ידי זה נהיה שכינה שורה עליו. הכהן, כשהוא מברך את ישראל, הוא צריך להביא את השכינה עליו, כדי שישפיע את הברכה לעם. אם הוא לא מנגן, אין מנגן המנגן, חלילה אין את ההמשך, ותהיה עליו רוח השם. זה סיבה אחת. יש ספר שנקרא קוטב ערכו, כולו על נשיאת כפיים. הוא אומר, זה טעם, הוכיח את זה מהזוהר, זה הטעם שצריכים הכהנים לומר את נשיאת כפיים במנגינה, כדי שתשרה שכינה עליהם על ידי כוח הניגון. עוד סיבה הוא מביא שם. קידושין דף עין א', רבי טרפון בקידושין עין א'. דבר שני, הרי הציבור יש להם מצווה לשמוע את הכהנים. ברגע שהכהן מנגן, אז זה נותן חשק, בפרט אלה שאוהבים שירה, להקשיב לו. אבל אם הוא לא אומר את זה במנגינה, הוא אומר את זה בקול ככה יבש מאוד, אז אין חשק להקשיב לו. שתיים, שלוש מילים, מאבדים אותו לגמרי. אז הוא אומר, זה עוד סיבה, כדי למשוך את לב הציבור, לעשות את זה במנגינה, ועל ידי כך הם יקשיבו לו יותר. לכן, זה הנהגה טובה, ראויה, שהכהנים ינגנו. זה לא חייב להיות כל מילה בחצי דקה. כן, אפילו בשתיים, שלוש שניות, אבל אפשר להגיד את זה בצורה של נעימה, שזה יישמע יפה. זה גם הלכה וגם הנהגה טובה וגם סגולה עצומה כמו שראינו. מה שכן, הפוסקים באמת כתבו להזהיר את החזנים ולהזהיר גם את הכהנים. לא יותר מדי לנגן, יש כאלה שוכחים את עצמם, מראה בנשיאת כפיים, זה הזמן שלו להראות כוחו גבורתו. כמה הוא יודע מעברים, מקמים מכאן לכאן, מעריך, גם מצייר את הכהנים. וגם על ידי זה מוציא את הכוונה מעצם הברכה. אנשים כבר מתעמקים במה שהוא עושה ולא במה שהוא אומר, באיזה מנגינות הוא עשה ולא בתוכן של הברכה. וחבל, כך מזהיר תרומת הדשן, שצריך להקפיד בדבר הזה. עוד דבר הוא אומר, צריך לשים לב על ידי המנגינה לא לחלק את המילה באופן שאתה משבש אותה,
כן? יברכך צריך לומר, ולא יברכך, אתה... או כל מיני כאלה, שלום, שלום, כן? לעשות את הדברים בצורה שהמילה לא תשתבש ולא תאבד את המשמעות שלה. המדרש כותב, יש בעולם שבעה מיני עושר, שבע סוגים של עושר שיש בעולם. ואלו הם, אומר המדרש, חוכמה, בנים, חיים, חן, עושר, ממשלה ושלום. אלה שבעה סוגי העושר שיש בעולם. אומר רבי אברהם אזולאי, סבא של מרן החידה, כל השבעה דברים הללו הם נמצאים בנשיאת כפיים. כן, למשל הוא אומר, כשהכהן אומר יברכך, הוא צריך לכוון לדבר הראשון שזה חוכמה. יברכך, זה מורה על חוכמה, רבותינו אומרים, ויברך אלוהים את שלמה. במה ברך אותו? בחוכמה. שלמה המלך היה חכם מכל אדם. כי כשאדם חכם, על ידי החוכמה שלו יכול להשיג הכל. יכול להשיג כסף, יכול להשיג קשרים טובים עם בני אדם, יכול להשיג כל דבר טוב אפשר על ידי חוכמה. דעת קנית, מחסרת. דדבה כל הבא, דדלו דבה, אין לו שכל, אין לו כלום. גם יהיה לו הון ועושר ככה, יכול לאבד את הכל באיזו עסקה אחת כושלת. חוכמה זה ברכה. לכן אומר, יברכך זה בחוכמה. וישמריך, הוא אומר, זה בבנים. אין דבר ששומר את האדם שיהיה לו זכר ושארית בעולם הזה כמו זה. ולכן אומר, ישמריך המכוון לדבר הזה. יער, הוא אומר, זה בריאות. כאשר אדם הוא בריא, פניו מהירות, פניו צהובות. חלילה אדם חולה, כל הפנים שלו מחישות, נהיות לא מהירות, חשוכות, חלילה, חלילה, שלא נדע. האור של האדם, של פני האדם, יאר השם פניו, מאור פנים הוא בא על ידי הבריאות. ולכן הוא אומר, שמה צריך לכוון על חיים, בריאות, במילה הזאת. ויחונקה, שהשם ייתן לנו חן, יישא השם פניו אליך, זה העושר, אדם שהוא עשיר, כולם נושאים לו פנים. רבותינו אומרים, כסף מתאר ממזרים, כן, אפילו זה. אדם שהוא עשיר, אנשים נושאים לו פנים, מתחשבים בו, מתחשבים בדבריו, עשיר, יש לו כוח לדבר, יש לו כוח לדרוש. אדם עני, אין לו חלילה את הדבר הזה של מסו פנים, יישא השם, אף אחד לא מסתכל אליו, לא משגיח בו. על ידי עושר נושאים לו פנים. וכן כל הברכות הללו, כל שבעה מיני עושר, כלולים כולם בברכת הכהנים. וצריך לדעת את זה, כשאנחנו מקבלים את הברכה הזאת בכל יום, אנחנו מקבלים בפנים את כל המתנות הגדולות האלה. וכדאי שאדם יכוון לקבל את כל הדברים הללו, כי הכל אמנם ניתן מן השמיים, אבל זה עדיין הכל תלוי בהכנה של האדם. כשאנחנו מתכוונים לקבל את כל זה, אז הדברים האלה הם מאירים בנו הרבה הרבה יותר. טוב, יש עוד הרבה הלכות הנהגות שקשורות לכהנים, אני בכוונה לא מאריך בהם, בגלל שרוב הדברים הם שייכים יותר לכהנים עצמם ולא לכל הקהל. רוב הקהל שאני יושב איתנו זה בדרך כלל לא כהנים, אז כדי שהדברים יהיו שווים לכל נפש, אז לא נתעמק בזה, נדבר יותר מה ששייך אלינו בקצרה. כשהכהן יורד מן הדוכן, החכם בן ציון אבא שאול עליו השלום היה אומר שלא כדאי שיגידו לו יישר כוח. למה? ברגע שאתה לוחץ לו יד, אומר לו יישר כוח, אז הוא בדרך כלל עונה לך. אומר לך, יברכך השם. ויש כאלו אומרים שמכיוון שעכשיו הוא אמר נשיאת כפיים, אז בעצם כל מה שהוא עושה באותה שעה זה כאילו המשך של הברכה. אז אם הוא אומר לך, נגיד, יברכך השם, או תבורך בפי העליון, תבוא עליך ברכה, הוא כאילו מוסיף על הברכה ועובר על איסור בל תוסיף. לכן הוא אומר, עדיף שלא לעשות את זה, באותה שעה של נשיאת כפיים, תלחץ לו יד או תשאיר את זה ככה. ככה כותב חכם בן ציון. עכשיו בוא נאמר שהציבור לא ידע והציבור כן לחץ יד לכהן, הוא אמר לו יישר כוח. הרבה אנשים ככה נוהגים לעשות לכהן. אז כדאי שהכהן יקפיד לענות לאנשים בלשון של תודה, או יעשה להם ככה עם הראש שלו. איך? כן, אז שיגיד לו תודה רבה, שיעשה לו עם הראש, אבל הוא אומר, לא כדאי שיענה לו משהו של ברכה. מכיוון שעכשיו הוא ירד מן הדוכן, יש בזה כאילו המשך של הברכה, וזה נכנס באיסור בל תוסיף. אבל רבותיי, זה רק חומרה. מעיקר הדין, ראיתי תשובה של הגאון, הרב צבי פסח פרנק. הוא כותב כמה סיבות שבאמת מן הדין אפשר להתיר שהכהן יברך את הציבור, יגיד לו, יברכך השם, גם כשהוא ירד מן הדוכן. למה? כל האיסור של בל תוסיף, שייך כשהכהן עומד למעלה על הדוכן.
אבל כאשר הוא כבר סיים את הברכה, סובב פניו, הוריד את הטלית, ירד למטה, אין נשיאת כפיים, ידיו כלפי מטה, יש פה הרבה הרבה סיבות שמוכיחים שזה לא חלק מהברכה. הוא מוכיח את זה מרמב״ם במאות כמה ראשונים. ולכן למעשה, הכהן רשאי, אם הוא רוצה לענות לציבור בלשון של ברכה, אמרתי את ההנהגה של חכם מציון למי שרוצה לדקדק במעשים. אבל מעיקר הדין, יש מקום להקל בזה למי שרוצה לברך, לענות, לענות בדרך של ברכה, בפרט אם ברכו אותך, שורה דרך ארץ שתענה בחזרה ולא לא תתעלם, אז מן הדין אפשר יהיה להקל בזה. לא, יש על זה כנסת הגדולה שכותב במפורש שכל ההקפדה של חז"ל הייתה שהכהן לא יעלה עם נעליים. אבל לעלות, אם הוא עולה יחף, זה לא נורא. לא אומר שזה מכובד כל כך. כן, יחף זה הכוונה בלי גרביים, הוא כותב. מכסים את הידיים, רבותינו אומרים, בשביל שהציבור לא ייתנו את עיניהם בידיו. לא. כי עיני הציבור הם יותר כלפי מעלה. מצד כבוד, יותר ראוי שבזמננו, שהתרבות שלנו זה לא ללכת יחפים, אז ראוי שהוא לא ילך יחף, יעלה לדוכן עם גרביים, אבל זה לא מעכב. לא, לא מעכב. יש על זה גם תשובה של הרב עובדיה, שכותב שיחף אין בעיה, רק על נעליים הקפידו. אבל אם הוא לא עולה עם נעליים, אפילו שהוא יחף לגמרי, מן הדין זה מותר. בכיפור יש הרבה שבאים יחפים רק עם נעלי בית. עולה לדוכן, שם את הנעלי בית ועולה, מן הדין זה מותר. טוב, השליח ציבור, כאשר הכהן עולה לדוכן, מחויב לקרוא לו, כהנים. יש כאלה אומרים שאם החזן לא אמר כהנים, הכהן אין לו רשות לשאת את כפיו. למה רבותינו אמרו, אמור להם. דהיינו, כשאמרו לך, הכהן מברך את ישראל, כשעם ישראל אומרים לו לברך. ולכן החזן מחויב לומר לכהנים את המילה הזאת כהנים. רק מה שיש פה, בראשונים יש דיון גדול, איך מותר לו לומר את המילה הזאת לחזן? הרי הוא באמצע תפילה. החזן הוא נמצא באמצע תפילת 18. איך הוא רשאי לקרוא לכהנים? יגיד לו כהנים, בכבוד. בלי בכבוד, אומר לו כהנים, כי ביכול הוא קורא לו. אתה עכשיו באמצע תפילה, באמצע תפילה לא קוראים. אז התוספות כותב שבאמת המנהג שלהם היה שלא החזן בעצמו אומר את המילה כהנים, אלא מישהו מהקהל. ככה נוהגים עד היום חלק מקהילות אשכנז, בעיקר הליטאים, שלא השליח ציבור אומר את המילה כהנים, אלא הגבאי. אני אומר את השיטה של תוספות, של רבנו תם. הוא סובר שהחזן, מכיוון שהוא באמצע תפילה, אין לו רשות להגיד את המילה כהנים. וככה נוהגים חלק מקהילות האשכנזים. אבל, איך? גם יהודי תימן. לא החזן, אלא מישהו אחר. יפה, יפה, לא ידעתי. אבל... כן, חזן הוא בתפילה עכשיו. כשהוא אומר חזרה, הוא באמצע תפילה. אבל בחזרה הוא התחיל עוד פעם להתפלל, הוא אומר עוד פעם תפילת 18. אז זה שיטה אחת. אנחנו הספרדים לא נוהגים ככה. אנחנו סומכים על דעת הרמב״ם. מרן מוכיח מהרמב״ם שהחזן רשאי לומר כהנים. וזה לא נחשב הפסק בתפילה, למה? מכיוון שעל פי התורה, למדו מהפסוקים, שיש מצווה לעם ישראל כאילו לבקש מהכהן לברך אותם, כותב ברכות בני ישראל, אמור להם, תגידו לכהנים לברך, נמצא שאמירת הכהנים היא צורך הברכה, היא חלק מהברכה. זה לא נחשב להפסק באמצע התפילה. ולכן מנהג הספרדים שהחזן אומר את המילה כהנים לבד ולא חוששים בזה להפסק בכלל. אבל כמו שאמרתי, יש כאלה שנוהגים שמישהו אחר אומר את זה, או יש מנהג נוסף, שגם זה נוהגים ביותר אצל קהילות האשכנזים, שהחזן הוא אומר בדרך תפילה. הוא אומר בשקט, אלוקינו ואלוקי אבותינו, ברכינו וברוכה המשולשת בתורה, הכתובה על יד משה עבדך, אמורה מפי אהרון ובניו, כל זה הוא אומר בשקט. כשהוא מגיע למילה כהנים, אז הוא מגביע את קולו, כדי שזה יהיה בדרך תפילה, ואז כביכול זה לא דיבור, אלא זה תפילה וזה מותר. גם זה מנהג שנוהגים, כל אחד עושה כמנהגו, מנהג בני הספרד, שהחזן אומר את המילה כהנים לבד, ובכלל לא חושש בזה להפסק. כן. שאלה יפה, הוא שואל, למה כאשר הכהן הוא חזן, הרי הוא לא עולה לדוכן, אצל הספרדים הכהן לא עולה לדוכן, אם יש כהנים אחרים, הוא לא עולה לדוכן בכלל. אז שיקריאו את הברכה גם כן, שגם הוא יגיד יברכך, שיגיד כהנים. התשובה היא,
רבותינו הביאו מדרש, שהמדרש כותב שכדאי שהברכה תהיה על ידי שלוש כוחות, על ידי הקדוש ברוך הוא, ישראל והכהנים. כאשר החזן הוא בעצמו כהן, אתה כאילו מוריד כוח אחד. יש הקדוש ברוך הוא ויש כהנים, איפה ישראל? לכן יש עניין שיש שיתוף של ישראל, כהנים והקדוש ברוך הוא. מהסיבה הזאת רבותינו אמרו שכדאי, זה לא מעכב, כדאי שישראל הוא זה שיקריא את הברכה ולא כהן יקריא את הברכה. אבל אומר הפרי חדש, אם אין שם מישהו שיודע להקריא את הברכה או שלא יודע, אף אחד לא מתעורר, מותר לכהן בעצמו, אם הוא לא עלה לדוכן, כמו חזן שלא עלה לדוכן, מותר לו להקריא את הברכה בעצמו, זה לא מעכב. זה הנהגה טובה, זה סגולה טובה, אבל זה לא מעכב. אם אין מי שיעשה את זה, יכול הוא בעצמו לעשות את זה. כן. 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 טוב. חכם עיניו בראשו. שליח ציבור צריך להיות רגיש לסביבה. הוא שליח של הציבור, לא של עצמו. צריך לחשוב עליהם כל הזמן. יפה. הערה נכונה. השליח ציבור, אמנם הוא צריך להקרות לכהנים גם את הברכה עצמה. גם זה רבותינו למדו מפסוק, אמור להם שיש עניין שהשליח ציבור יקריא לכהנים את הברכה. הוא אומר להם יברכך, והם עונים לו יברכך. הוא אומר השם, והם עונים לו השם. וכדי לדעת שבאותה שעה שהוא מקריא להם את הברכה, בעצם הוא זה שמשפיע עליהם את הברכה. כך אומר הזוהר הקדוש, שהחזן הוא הצינור להשפיע את הברכה לכהנים, ומהכהנים זה מגיע לעם. ולכן החזן חייב לכוון יפה בתיבות האלה של ברכת הכהנים. לא לזרוק אותם ככה כלאחר יד, אלא לדעת שהוא חלק מהמערכת, הוא חלק מהצינור, חלק מההשפעה של הברכה מהשם יתברך לכהנים. זה עובר דרכו של השליח ציבור. ולכן בכמה מקומות היה להם מנהג שהרב המקומי, הוא היה זה שמקריא את התיבות של הברכה לכהנים. להנעיות, והוא תלמיד חכם, צדיק, ירא שמיים, הוא יכול להיות צינור טוב להשפיע את הברכה לכהנים. וכבר דנו בזה בתשובת הגאונים, האם מותר לחזן להעביר את הברכה, להעביר את השרביט למישהו אחר שהוא יקריא? הרי הברכת כהנים זה חלק מהחזרה. אז לכאורה, מכיוון שהחזן אומר את כל החזרה, החזן הוא זה שגם צריך לומר את נשיאת כפיים. נשאל על זה רב נטרונאי גאון, הוא אומר, אין בזה שום בעיה, למרות שנשיאת כפיים זה חלק מהתפילת העמידה, אם רוצה החזן לכבד מישהו מהקהל, או תלמיד חכם, או מישהו אחר שיש לו קול יפה, שהוא יגיד את הברכה במקומו, הוא רשאי, מותר לעשות את הדבר הזה. ככה גם כותב רבי חיים פלאג'י, שזה המנהג, וככה נוהגים הרבה בקהילות הספרדים, שמכבדים איזה חזן, אורח או מישהו כזה, שהוא יגיד את הברכה במקום השליח ציבור. איך? כמובן, לא לקחת את זה בכוח, אלא זה התפקיד של החזן. אבל הוא רשאי, אם הוא רוצה מאיזושהי סיבה, הוא רשאי להעביר את זה למישהו אחר. אבל יש כאלה שאומרים שמתי מותר לי לכבד מישהו אחר שהוא יקריא את פסוקי ברכת הכהנים? דווקא אם אותו בן אדם שמע והקשיב לכל החזרה מתחילתה ועד סופה. כך אומר רבי חיים פלאג'י, שהיות והוא הקשיב לכל החזרה, שומע כעונה, זה כאילו אמר אותה בעצמו, אז הוא גם כן יכול להקריא את ברכת כהנים שהיא חלק מהתפילה. אבל אם הוא לא הקשיב לחזרה, ועכשיו הוא רוצה להקריא את ברכת כהנים, איך הוא יכול? הרי ברכת כהנים זה חלק מהחזרה, לא הקשבת לכל החזרה, פתאום ברכת כהנים אתה רוצה להגיד, אין כאן שומע כעונה, לא יצאת ידי חובת החזרה, אינך יכול גם כן להקריא את הברכה. זה דעתו של רבי חיים פלאג'י. ובכל זאת, כדאי לחוש לזה לכתחילה. למעשה, הרב עובדיה כתב בזה תשובה בשו"ת יחווה דעת, וכתב להתיר לכבד מישהו שיגיד את ברכת כהנים גם אם הוא לא הקשיב לחזרה. למשל, יש אדם שהעריך בתפילה, הוא סיים אותה ברצה. כשהחזן היה ברצה הוא סיים את העמידה, ואחרי זה רוצים לכבד אותו שיגיד ברכת כהנים. אומר הרב, זה מותר. אבל רבי חיים פלאג'י לא כתב ככה. אז הוא אומר, בזמנם היה להם מנהג מאוד מעניין. הם היו נוהגים
שהחזן היה מכבד מישהו לומר את ברכת כהנים, ואותו אחד גם היה מסיים את ברכת שים שלום. אז לכן הוא אומר, צריך למנות מישהו כזה שיקשיב לכל הפסוקים, לכל הברכות לפני כן, כדי שהוא יוכל להגיד את שים שלום. אבל בזמננו אנחנו לא נהגים ככה. אותו אחד שמכבדים אותו ברכת כהנים, הוא אומר רק את ברכת כהנים. שים שלום, חוזר בחזרה לחזן. מכיוון שכך, מותר לכבד מישהו אחר שהוא זה שיגיד את הפסוקים של הברכה, יקריא אותם לכהנים. אם יש לו קול ערב או שהוא ירא שמיים, אפשר לעשות את זה. וככה גם נוהגים כאשר החזן הוא כהן. אף על פי שהוא זה שאמר את החזרה, הוא לא אומר את הפסוקים של ברכת כהנים בעצמו, כדי לשתף את הישראל, אלא הוא נותן לאיזה מישהו מהקהל, ישראל אחר, שהוא זה שיקריא את הברכה לכהנים, וזה מותר ואין בזה חשש בכלל. כן, הגמרא אומרת שרבי יוסי אמר, מה שאומרים לי חבריי אני עושה. אבל כבר שואל את זה הבא, בתהילת סימן קוף חפת, איך אפשר לעלות לדוכן אם הוא לא כהן? אז הוא מסביר שהכוונה שהוא עולה בלי ברכה, או שהוא עולה לא בשעה שהכהנים מברכים את העם, כן? אלא עולה לדוכן, הוא אומר, גם אם יגידו לי תעלה וכאילו אתה עושה את עצמך ללעג, אבל בלי ברכה, חלילה. כן, אבל למעשה, איך שלא נפרש את הגמרא הזאת, למעשה ההלכה היא שאסור לברך. רבותינו אומרים שייתכן שאפילו עובר בעשה, זר שנשא את כפיו ועובר בעשה. כוונת רבי יוסי הייתה לדברים אחרים, או בלי ברכה או בלי נשיאת כפיים, או כבר יש לזה כמה הסברים באחרונים. כן, ועדיין הוא לא היה עושה עשה נגד זה, חלילה. הוא לא היה עושה, יש כוח לחכמים לעקור עשה מן התורה בשב ואל תעשה, אבל לא בקום ועשה. אז בשביל זה אמרנו את היישובים האלה. החזן שמקריא את התיבות של הברכה לכהנים, צריך להקפיד להקריא מתוך ספר. כך אומר הפרי חדש. הרי כל עיקר הטעם שממנים חזן שהוא יקריא לכהנים, זה בשביל שהכהן לא יתבלבל. אז אם המטרה בשביל שהוא לא יתבלבל, אז צריך שהמקריב עצמו ידאג שהוא עצמו לא יתבלבל, כן? ולכן צריך החזן שמקריא את הברכה להקפיד שיהיה סידור פתוח לפניו ולהקריא נכון. אם הוא יקרא בעל פה, הוא בעצמו עלול להתבלבל, ואז הוא יבלבל גם את הכהן, אז מה היו לו חכמים תקנתם? כל מה שנתנו לך להקריא זה בשביל שתכוון אותם, אז אתה צריך לדאוג שחלילה לא יהיה לך בלבול. אין לו סידור או משהו כזה, אז שיעשה מאמץ בעל פה, אבל לכתחילה ככה ראוי לעשות. בזמנם, אולי עד היום אתם יכולים לראות את זה בכל מיני מקומות, היו מקריאים לכהנים את כל הברכה, אבל את המילה הראשונה, יברכך, הכהנים היו אומרים לבד. לפני כמה שבועות הייתי בחוץ לעיר, הגעתי לבית כנסת של טוניסאים. ואיך? כן? גם... זה דעת מרן, העלו אותי שליח ציבור. אני רגיל, כמו פה בירושלים, שאני מקריא את המילה יברכך, אבל לא, הכהנים סיימו לברך את עמו ישראל באהבה, והם לבד. יברכך, אתה מתחיל להתבלבל, מה עושים עכשיו? טוב, מזל שידעתי את המחלוקת, אבל באמת, דעת הרמב״ם ודעת מרן, שאת המילה הראשונה של יברכך לא יקריא החזן, אלא הכהנים אמרו אותה לבד, מה הסיבה? הם אומרים ככה, כל הסיבה אשר תקנו שהחזן יקריא לכהנים, זה בשביל שהכהן לא יתבלבל. במילה הראשונה הוא לא מתבלבל, הוא לא כזה טיפש. את המילה הראשונה הוא יודע. אז לכן, את המילה הראשונה, תן לו להגיד לבד, אתה תקריא אותו מהמילה השנייה, השם, וישמריך, יאר השם. זה באמת דעת הרמב״ם וגם דעת מרן לשולחן ערוך. אבל... כן. רבותינו על זה אמרו שומע כעונה. כלומר, כיוון שאתה חזן שמעת את המילה יברכך, אתה משלים. ככה הגמרא בסוכה אומרת שהיו עושים בהלל של בית המקדש. החזן היה אומר הללויה, והם היו אומרים הללו עבדי השם. הגמרא שואלת, אבל הם לא אמרו את הפסוק מתחילתו, מכאן ששומע כעונה. אבל רבנו יוסף חיים, שמחר יום ההילולה שלו, זכותו יגן עלינו ועליכם ועל כל ישראל, הוא עמד לבטל את המנהג הזה. אמר רבן איש חי, הוא אומר, ככה נהגו בקהילות הספרדים, ככה גם נהגו בבגדד, מרן מעיד שזה מנהג מצרים, וככה נהגו אצל בהרבה מקומות, אבל אומר רבן איש חי, תודות לאל יתברך, ככה הוא כותב, ביטלתי את המנהג הזה, והנהגתי את הציבור שהחזן יקריא אותם גם את המילה הראשונה. מה הסיבה? יש בזה שתי טעמים, אחד לפי הפשט, אחד לפי הסוד. לפי הפשט הוא אומר, יש אומרים
שזה שמקריאים לכהנים זה לא רק בשביל שהוא לא יתבלבל. נכון, זה אחד הטעמים, אבל אחד הסיבות זה בגלל שנאמר בפסוק אמור להם. רבותינו דרשו מכאן שצריך להגיד לכהנים את הברכה. מכיוון שכך, צריך שכל מילה ומילה אנחנו נקריא להם. דבר נוסף אומר בן ישחי, הרי השליח ציבור הוא הצינור מהקדוש ברוך הוא להשפיע את הברכה לכהנים, ומהכהנים זה בא לעם. אם השליח ציבור לא יאמר להם את המילה הראשונה יברכך, אז כאילו חסר פה חלק מההשפעה. זה יותר על פי הסוד, ולכן אומר בן ישחי, נכון יותר שיקריאו להם גם את המילה הראשונה של יברכך, ככה הוא הנהיג, וככה נוהגים היום ברוב קהילות הספרדים. אני אומר רוב, כי באמת יש מקומות שנשארו במנהג הראשון, והנח להם יישארו במנהגה. מכיוון ששמעת את המילה יברכך, אז אתה יכול אחר כך גם לומר שם שמיים. שומע כעונה, כן. טוב, הקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו את כל הברכות הכתובות בתורה, ונזכה לשמוע בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן.